אחרי הפסקה של כמעט חצי שנה, הגרלות מחיר למשתכן מתחדשות. הערב אנחנו מפרסמים שבתחילת ספטמבר, רגע לפני הבחירות, צפויה הגרלה של מחיר למשתכן, ובה יוגרלו כ-3,000 דירות, בין היתר בירושלים, חיפה, ראשון לציון, אשקלון, נצרת ומעלה אדומים. בשבועות האחרונים עלו סימני שאלה לגבי המשך התוכנית אחרי הבחירות, אבל בינתיים שר האוצר כחלון משדר לשוק שהוא עדיין מאמין במחיר למשתכן, ומאשר הגרלה נוספת.